אני מתחילה עם ראש איום שאתם לא מכירות אותו. לא, בסדר, אני מסבירה להם לדעת. אני מתחילה עם ראש איום שאתם לא מכירות אותו. לפני שנתיים הוצאתי את הראש פרקה, שכבר כולה בארץ מכירות אותו, ולאחר מכן זה הראש מיקום העיראקי, שהוא מאוד צריך נוח בעבודה. ולא, אתם לא מכבד את המצלמה, אני יודעת. להשתמש בג'ל פנינה ורק לאחריו אני אשים באמת את האופל שאני מאוד רוצה להראות לכם כי הלקוחה שלי הסכימה לשים את זה על הכל והוא פשוט מדהים. אני שמה בסך הכל שכבה אחת, זה כמעט אטום. את הדיימונד, כי אין כמו הדיימונד. נו, מה את אומרת, אורית? שימי את שניהם במכונה.